כאן ואהוד בעוד סרטון חדש של פורטנייט. היום אנחנו עושים סרטון על לעשות סקייבייס וסקייבייס, אין עוד משהו. סקייבייס. זה הקושר. איזה יופי זה להתחיל משחק עם AK אפיק ופאמפ כחול. מה אתה רוצה? אחי, בבקשה תביא לי את הפאמפ, אני אביא לך צ'ארג'פור. ירוק. איזה חמוד אתה. אני שונאת צ'ארג'. יש לי פאמפ ירוק! אחי, מה אכפת לי איזה פאמפ אתה? יש לי אבל גם AK אפיק. לך יש AK אפיק? יש לי פאמפ! פאמפ! אהוד, יש שם פאמפ, אחי. וואו! פאמפ! מה? פאמפ! סנאפ! מה? פאמפ לג'נדרי, וואטה פאק. אני עושה פולץ ואז הולך לאיפה שסתיו. אני לא אכפת לי. אני כבר הולך. אני לא אכפת לי. אני לא חוצבת, פשוט אני הורג אנשים. אתה חייב לחצוב, אז אנחנו צריכים בניות. אני פולט. אבנים ומתכת. מתי, קח את זה! מה? נכון, אני בא. רגע, אהוד, מה יש לך? יש לי את הג'טפק. רז, אל תיקח את זה, זה שלי. אבל אהוד, אתה חייב, אבל זה כאילו, אם אתה לא משתמש בו טוב, אתה יכול למות את זה. יש לי פולצים. יש לי פול עצים ופול ברזל. אוקיי, בטעות בזבזתי את הטרמפולינה שלי, אבל עדיין יש לי את הקראשפד. לא, בזבזתי את הקראשפד, אבל יש לי את הטרמפולינה עליי. העצומה? לא, הקראשפד זה הדבר העצום. יש לי את הלאנצ'פד. לי יש לאנצ'פד עכשיו. בזבזתי את הקראשפד. עכשיו יש לי לאנצ'פד. למה בזבזת את הקראשפד? בטעות, כי קפצתי פעמיים ואז זה שם לי פשוט. אז תיזהר. לא, אבל בלאנצ'פד זה לא יכול אחי, אני לקרות. צריך רק אבנים. רז, למה יש שם טיפה באוויר? מה אני רואה? חצבתי את זה שם וזה לא ירד, כמו שאתה רואה. איפה אתם? אני פול עץ ופול מתכת, אני רק צריך חבל. אני הגעתי בריב. אני פול. אנחנו צריכים להתחיל ממש עכשיו. אהוד, אז תביא לי בניות, או תביא לי סתם בניות ותמשיך לחזור. לא, אין מה. אבל אז זה יהיה יותר מהיר, תבניות יותר מהר. זה לא משנה, גם אני חוצב עכשיו אבן, אני כבר כמעט 200 אבן. כל הבניין הזה מאבן, איפה שאני. ואתה פול כבר אבן? כן. אני לא יודע אם אני בא, כי אני חוצב פה טיפה רחוק, אבל אני אנסה למה. ואני אתקרב. גם לא כולנו אני צריכים 200 אבן. אפשר להתחיל את הסקייבס, לא? לא, עדיף קודם בואו שתחצב לבוא. עוד טיפה. כן, וגם אני פול. מה? כן, עוד מספיק, אבל... אני בני טוב, אחי. כן. יופי, חזרתי לפול. תשמעו, נקווה שיהיה מעניין. רגע, עושים את האדיט הבעייתי? כן, מה בעייתי בזה? אני עושה את זה בשנייה. אני מטורף בלבנות סקייבס. אז תעשה את האדיט אתה. באמת, זה לא כזה קשה. אני אני צריך כמעט רק 300 אבן, אני בסדר, אני רק צריך אבן. אני ויש פה צריך מלא רק אבנים. אבן. אני צריך רק טוב, גם תחזוב אני, את גם האבן אני. העצומה, תחזוב את האבן העצומה שם. אני צריך... כן, שנייה, אני רק עושה מפה אלה. אני 280 ברזל. אתה יכול אהוד, לשים קח עליי ג'יט. גם? תודה. לא שמתי לב שיש לי מיניז. אוקיי, אני פול אבן. כאילו, אני 450, 480... אוקיי, אני פול. אז רגע, תחצוב גם ואני אקח. אוקיי. לא יודע, יש שם ידיעות. אז תחצור, אבל אי אפשר ככה. כך. כן, בוא, בוא כדאי נתחיל, להתחיל. בואו לזיפליין ואז נתחיל נראה לי. אבל אנחנו לא בזון. לא, צריך לזון, אחי, בואו לזון קודם. לא, צריך על תחילת הזון. כאילו, ממש על הפס. אין לנו לוט כמעט. כן? אנחנו מה, צריכים... איך אין לנו לוט? אנחנו לא צריכים לוט. אחי, שוטגן וייר מספיק לי. אני לא צריך אבל עוד, באמת אנחנו וטרמפולינה. צריכים סנייפר. לא, לא חייב. אנשים לראות? שוטגן זה בואו, לא, עזבו את האנשים, בואו נעלה למה. הם נובים אבל סבבה. זהו, זה בניות.
אבל עדיין, אנחנו רוצים להתחיל, אחרת הזמן כבר יגיע כמעט לפה. פול, אחי. מה, למה זה בונה לי? למה זה בונה לי מעץ לבד? רז, למה אתה על האנשים? רז, בואו אבל נהרוג אמרנו אותם, הם לא. יפילו אותנו. כן, אבל אז הזון כבר לא יהיה בהר הזה, ואנחנו רוצים להתחיל עכשיו, כי אחרת הזון כבר לא יהיה בהר, אז בואו. תשמע, רז, אתה באמת לא מבין איך עושים אז אם הם יורים בואו על כבר, אבל, הסקייבייס, בואו. רז, אם הם עזוב יורים על אותם. הסקייבייס, אז תעסיקו אותם. יאללה, מתי, בוא נעלה על ההר, הכי גבוה שאפשר. לפה. אני פה, מתי. תתחילו לבנות, אני אעסיק אותם. כן, אני אחד נוק, הם עד כדי כך נובים? 2 נוק. לא, מתי, לא כאן. לא, לרדת. אני גם ירדתי, אבל תתחילו לבנות, אנחנו נבנות אותם. רז, קח את כל הבניות. יופי, מרסס לג'נדרי, זה מצוין לי, ומיני זימני. בניות, למה לא? בוא ניקח קצת את כל הבניות. יאללה, אנחנו באים אליכם. יאללה. תבנה, מתי. אנחנו פשוט... רז, בוא מפה. לא. רז, בוא. מה? חכה, לא סתם, ראיתי סתם, פשוט. בוא. התחלנו, בואו. אין לי מה לבוא. סתם, אני רוצה לשים עלינו... אני לא צריך. בוא. הסקאי בייס. רז, אבל... מתי, אבל תוודא תיזהר. שישאר לך לפחות כזה אחד. פתאום במקום, רגע. שלא יהיה לך פתאום באיזה מקום שאתה לא יכול לבנות ואז אתה נופל. רז, אבל אתה חייב שיהיה לך לפחות כזה אחד. לפחות, נו, איך אומרים לזה? גרפלר אחד, כן, כי אחרת אתה... כי שלא אנשים לא יראו אותנו ויפילו אותנו. כן. אני לא בטוח שאני אצליח לשים את זה טוב. או, ומה את אני מבינה מקווה מאוד. בפורטנייט? סתם, אתה תצטרך מתי שתהיה ממש נמוך. רז, תעלה. כי זה נופל יותר לאט, אז אל תזרוק את זה סתם מלמעלה. אהוד, אל תתקרב. תן לי לבנות עוד אוקיי. קצת ואז... אני עכשיו מתחיל להיזהר. אחי, הנה, הגעתי. הגעת אני לסוף? עולה. איפה אתם? גדול. פה. בואו. כאן זה גבול הבנייה. אהוד! עוד שנייה נפלתי. לפה, אחי. אוקיי, בוא... אני יאללה, מכוון על זה. יאללה, מתחילים. לא, לא, אחורה. מה אתה רוצה? תחזרו אחורה. כל עוד אנחנו בזון לא צריך לבנות. אוקיי. תרדו חכו, לפה אבל שנייה, תרדו לפה שנייה. תרדו. אין אנשים... אחי, אבל אנחנו לא יכולים למצוא אנשים... מתי, אתה צריך לעשות את זה גובה המדרגה גבוה. של האדיט שלך? זה אתה גבוה צריך מדי. לעשות איזה... תשמעו, זה גבוה. מתי, אבל ככה. תראה, לא, אתה צריך... בחיים אבל... לא נראה אנשים. מתי, תסתכל אחורה, אתה צריך שזה כאילו יהיה ככה. שכאילו האדיט יהיה ככה. נכון. ככה צריך לעשות. אנחנו גבוהים מדי, אנחנו לא נראה אנשים בארץ. אנחנו לא צריכים לראות אנשים. אוי, אחי, עזוב. וואו, זה לא צריך טוב. להתחיל, אבל יש לנו, אנחנו סקואד ויש לנו הרבה בניות, זה משהו טוב. כן, מתי, תתחיל. אחי, אני יאללה, בודק מתי, אם תתחיל. יש כאן אנשים. יאללה. מתי, תשנה כיוון, זה צריך להיות לשם. הנה. יופי. יאללה. רז, זוז, עדיף שאני אהיה מכאן. אני אחרון, תביאו אני לי לא סומך עצים. על רז, תביאו לי אני עצים. אחרון. תביאו לי עצים. קח את כל העצים זוז, שלי. זוז, אני לא סומך עליך. זהו. אני אחרון, אני מבטיח שאני בפיל, אני לא סומך על אף אחד מכם. אני לא סומך על רז. רז, תמשיך. למה שאני אפיל קורא את המשחק? בא לי לעשות פה. טוב, בא לי להעיף את סרטון רד, אבל אחלה. אני... אתה מה הבאת הבא? אותם. לא נראה לי זה הכי בטיחותי שבעולם. מתי, אם אתה צריך בניות, דבר ראשון תבקש מרז, לפי הסדר. כאילו, תמשיך לבנות בעץ, אם נגמר לך עץ, תבקש מרז. ואז אם לא, לך... כבר יש נגמר לו גם לרז? והבאתי לו את כל העץ שלי. אז אחר כך שתבקש מרז, מתי. ואז תבקש ממני שגם יהיה לך גם שזה. אבל בזבזתי קצת בניות על זה שהראיתי למתי את מה לעשות, אז אני 480 זה בנק. תגידו, אני אבל מתי, איך שאתה אפס. מגיע לזון, תביאו לי. אתה עוצר. רז, תביא לו עץ. רז, תביא לו כל את כל העץ שלך. אהוד, אתה האחרון, מה זה? מה? מתי, תבנה מעץ. יופי, אנחנו עוד שנייה בזון. נו, רז, זוז! רז, זוז. רז, בוא נשאר פה תקרא קצת על אף שכל אחד, זה האנשים גם יגיעו מסמן לזון, חכו, בוא נשאר פה קצת. עד תראו על שהזון אנשים. יתחיל לחצות כן, כן, את בוא ה- נחכה שהזון יתקרב אלינו. רז, יש לנו אבל עוד איזה די חצי דקה. לכוון עם סנייפר, כן, רז, זה אתה סתם מסמן מציק. אותנו. אל תכוון עם סתם, זה לא מטרה, אתה לא אמור, אנחנו לא רוצים לעשות סייבס בשביל שתראו באנשים, אנחנו רוצים סתם כדי
ככה לעשות יש המשחק. שם איירדרופ. אנחנו כבר טופ 24, שזה מצוין. לא לא אכפת לנו. צריכים איירדרופ. אם איירדרופ נוחת פעם הבאה לנו על נעשה את זה, ברן. הסקייבייס. פתאום גן. אני מת. נראה לי אבל שהוא משתגר יותר למטה. כאילו שהספאונד שלו, שהוא מתחיל לרדת, האיירדרופ. לא, אז לא, זה נראה לי יותר שזה זה. בדיוק משתגר פה. בתחילת בסוף רגע, אפשר תקשיבו, לבנות את עוד 20 שניות תקדמו. עוד 20 שניות. לא, ב- 40, בחצי... ב- 40. לא, אז שהזון יהיה ממש קרוב אלינו. אוקיי. צריך באמת. אבל אז אנחנו נתחיל לאבד די מהזון, ועדיף שלא. לא, אז... לא, הזון קרוב. נעשה את זה... הזון יחסית קרוב. הוא מכסה את רוב הארץ. לא, אפשר אני לא לחכות רואה טיפה. אנשים שזה טוב. פעם בוא נעשה את זה ברנק, ואז כאילו נעשה להם מה ההבדלים. מתי, תתחיל. חכה. לא, עוד לא. עזוב נו, אני אומר לך ב-20 שניות. מה ב-20 שניות? זה כבר מה יחצה שכן? אותנו. להגיד לכם מה ב-25, מסוכן? מתי, להגיד לכם תתחיל מה עכשיו, מסוכן? תתחיל עכשיו. להגיד לכם מה מסוכן? מתי, תתחיל, עזוב נו שניות פה. להגיד לכם מה מסוכן? גבר, אני יותר שעכשיו אהוד, מהר. אתה, אהוד. תשמעו, זה חשוב מאוד מה שאני אומר. זה מסוכן מאוד. אם הזון יחזור אלינו. הם יפילו. עצרתי. אז פשוט... בסדר, גם? אבל עדיין. לא, אין צריך בעיה. עוד. אוקיי, תעצרו, בסדר. אוקיי. רגע, הזון כולם להיות נלך לצד. פה. הזון תהיו חוזר בריבוע הזה. סתיו, תתקרב אלינו. סתיו. לא, אני פה. אין לי מה. זה לא אוקיי, סוף. ממש אוקיי. פה. בשביל זה. רזוז, אני אחרון. מתי, אתה ראשון. אני יכול לעשות לי לעשות. הופ, אני מזון. וואי, אחי, מה זה הופ, אני הלחץ מזון, הזה? הופ, אני לא. אני מתחיל להתקדם בחצי דקה. אוקיי. אז... אחי, הולך לנו אחלה. לא בחצי דקה, ב-40, עדיף ב-40. כי הזון, זה לא שהזון לא קרוב אלינו, הזון ממש פה. אחי, אין אנשים פה. נראה לי עשינו את זה קצת יותר מדי גבוה. לא, אז אנחנו לא ככה צריכים... עושים סקייבייס, רז. אנחנו לא צריכים לצלוף באנשים, אתה לא יש שם מבין בן אבל. אדם. יש שם בן אדם. זה לא קשור, אוי, אני אנחנו לא רואה, צריכים. אחי. הוא נראה כמו... אתה לא מבין, אתה לא נמלה. שם. אחי, זה נראה כמו נמלה הולכת לאבסח. וואי, זה- איזה בוט הילד הזה, אחי. הוא כזה כך... הוא נראה אני כזה לא רואה, גרוע. כי לי יש משהו שהמסך שלי לא רואה כל כך למטה. עכשיו הוא נעלם, כן, לא, גם עכשיו לי הוא לא. נעלם. הוא הלך לי... יצאתי. תתחיל! לא, לא, נו, יאללה, זוזו, אהוד, למה אתה מתכופף? שנייה. טוב, נראה אם לי... אתה רוצה חן, תבקש ממני, מתי. שנייה, אני אוקיי, אז אעשה בוא משהו. נחליף מקום. מתי, מהיר. לא, אני האחרון. לא, מתי, אבל אתה באלכסון. יש רכב. איך נעשה את זה אבל לכיוון ההוא? יורים עלינו. אל תראו, אהוד. אבל יש רכב. פאק. למטה. מה? ככה זה טוב, ככה אנחנו בול בכיוון של הזון. מתי, בואו שנייה. לא, הזון פה גבר. כן, אי אפשר. יוי. רז, תקדם כבר, אני לא יכול ש... אהוד לא מתקדם. תן לי לעקוף אותך. איך אני לא מתקדם? אין לו עצים יותר. סע, מתי, הזון פה. זה הכל דבר. אתה צריך להחליף כיוון, אנחנו לא יכולים להישאר יודע. ככה. טוב, הזון מוריד אחד. בסדר, אבל מהר. מתי, הנה, ככה זה טוב. מתן לא הבאנו מדקית. אהוד, זוז. נראה לי כן, היה היינו טוב. צריכים... לא, רוצה יש לי לעבוד את הדבר הזה שלי. כן. יש לו את זה של ג'וס וורד, כן. אבל כשנגיע לזון, אל תעשו את זה. אלא אם כן מישהו וואן שוט. אז כן. לא היה, אנחנו לא יכולים להגיע. אחי, אני 60. רגע, מתי, בוא אליי, אני אביא לך... רגע, כשנצא מהזון אני אביא לך... חכה, כן. יש יריות מתחתנו. מתי, אני אביא לך אבן בברזל. אני רואה כי על האנשים. מתי, אתה אני צריך לא לבנות יכולה עכשיו ללכת צד לשם. שני. אתה צריך לבנות צד שני עכשיו. אחי, כאילו לצד שמאל. אתה לא יכול להמשיך ככה, אנחנו בונים לזון פשוט. אני 36. אני מת. אני אני 20. 30. מתי, תן לנו פה אחד. מתי, שים ג'וס וורד כן, אחד. לא, הנה, אנחנו בזון. ידי. בוא. עכשיו שימו ג'וס. בוא, אהוד, מתי, בוא. קח שים אותי לנו. רגע, אל תזרוק, אהוד. תביא אני יופי, משאיר יופי. אחד. שנייה. מתי, לא, אני בוא, צריך. קח עץ, מתי.
תנו בניות. רגע, זוז, תנו גם לבנים, לבנים. אני מביא לך גם מברזל. תנו לבנים, אחי. וכך. זהו. קח את זה, קחו מה שנשאר. קחו מה שנשאר. בואו אליי. אתה צריך יאללה, עוד בוא ברזל? נתחיל, חייב להתחיל. לא. אוקיי. יש לך מזל? אהוד, אתה דוחף אותי! זה מלחיץ. מתי, תתחיל עכשיו, כי אנחנו לא רוצים שזה יעקוף אותנו. שוב. אני בונה יאללה, מזה. גזוז! מה, איך אנחנו 8 קילים? לא יודע, עשינו על הדרך. אחי, מי מסתכל לשמיים? סקואדים. כן, זה בגלל זה לא מפילים אותנו. מסתכלים על הרצפה, זה, לא עכשיו 2 מטר לשמיים. פתאום האיירדרופ נוחת פה. הוא כבר למטה לפי דעתי. רגע, אני רגע. בודק. בדיוק מי... תראה, הוא כבר למטה. כן. אחי, איזה חמודים, איך בא לי עכשיו לדפוק להם סנייפ? רז. אם אתה דופק להם סנייפר, אנחנו לא משחקים איתך יותר. אתה סתם מוריס. נראה לי על ההר זה מסוכן. מתי, אם אתה רוצה לעשות, אפשר לעשות בניות כאילו באלכסון. להראות לך אותם? נו, רז. מתי, זהו. תסתכל. אוקיי, לא, זהו. לא, אהוד, אנחנו בזון. יואו, די. תסתכלו איזה קרב יש שם. עוד 2. לא, זה לא טוב. איזה תסתכלו קרב. מה הולך שם, אחי. אחי, איזה קרב. היי, יש לנו את המיניגן. בא לי, תראו, ידעתי אנשים, כזה אחי, שאני באמת גאורת. נראים כמו נמלות, אני מת. כן, אחי. מה הולך, נמלים? אחי. מה? זה דפוק, אני אהוד. ילד הזה, אחי, זה דפוק. מה? אתה עולה? הוא מצליח. פאק. אהוד מת גם. איזה דפוק. אהוד הוא מת. לא מת. הוא לא מת? אחי, אנחנו נגד סקואד, אבל. אהוד, אני אתה האיש שלנו ברצפה. אתה צריך... אהוד, אנחנו נגד סקואד, אני מת. רגע, יש פה זה. אני בודק. רגע, אנחנו צריכים לרדת, אחי. כי כבר אנחנו נגד סקואד, אין לנו מה להישאר למעלה. לא, יש יאללה, לנו. רדו. שלא, לא, אל תרדו. אהוד, אל תפיל, גם אהוד, אני מכיר אותך. אהוד? רגע, אם אני אני הולך לפה. כמו מיינקראפט? לא, אתה יכול ליפול. מה זאת אומרת כמו... לא, אתה יכול ליפול. אלק זה כמו מיינקראפט. מיינקראפט, אם אתה מתקרב עד לבוס, אם אתה מתכופף ואתה... וואלה, אני שיחקתי מיינקראפט וואי, מלא. אהוד, יצאת על הדפוקים שעשית את זה. וואלה. הוא מאוד... מתי, זהו. זה מסוכן. רדו. תבנה עוד 2, לא, למה שנרד? נראה לי אנחנו... כי הוא לא פה, בגלל זה הוא רוצה שאני אחי, הם אעזור. יורדים, כן, הם רגע. יורדים. הנה הם, כולם אני בריא. רואה אותם. וואו, מישהו אני יכול מנסה פשוט לדפוק לי לדפוק סנייפ. נו, תדפקו למישהו שם. תעשה. לא, אל תצחקו, לא. הוא הוריד אותו לדוק. מה לא, אין לנו מה להפסיד, אחי. יאללה, תראו עליהם, הם תפנש שם, אותו. הם מנסים... רז, תפנש אותו. הם מנסים לצלוף בי. רז, תפנש. פינשת? כן, הם לא. הורדת הוא הרג עוד שתיים לנוק מישהו. עכשיו? כן. אבל אני רז, צריך שתפנש, זה לא עוזר. אחד מת. אני יורד. לא. נראה לי גם. כן, אין לו מה להישאר פה. אני לא יורד, אני צולף בהם. הם לא מבינים איפה אנחנו, אחי. רז ומתי תשארו פה, אני יורד. יאללה. אני פורץ אותם. וואו! לא, יש שם איזה מישהו חמוד. אוקיי, אני חי, הצלחתי 98, 86 אחד. רגע, אני פה איתך. ג'י. מתן, בנה. הוא אחד לא, לך, לא, בוא לא, נגיד לו. לא, אני אני ורז מת. הרגנו מישהו. אהוד, אני מת. ג'י. מה אני לא עושה בשביל כתר? אהוד! מה זה אכפת לי כתר? יואו, אחי, I'm win Rizona בסקייבייס. 119, אחד מהם. אחי, אחד בחוץ. אחי, אנחנו לא יכולים לבוא, נראה לי... אוי, אהוד מת. נוק! טוב, מה אהוד, עשו? תפנש אותו, אנחנו בסקואד. לא! אחי, תרגו אותו, פליז! בוא לי ניצחון עם כתר! פליז, תרגו אותו מהר! לפני שאני מת. אני נראה לי מת לו. לא, אני מת. אחי, וואנט! תרדו למטה לפני שהוא ירים. מה אתם עושים? הוא מרים. עכשיו, מהר. אתם יכולים לשמוע שהוא פה. הוא מרים. הנה הוא פה. תהרוג אותו! רז!
ניצחון בסקייבייס. ג'י! מי שלא נחשב לערוץ שלי, אנשים שימו לייק, להפעיל את הפעמון ג'י! גל, כמו דיפקט. יאללה, ביי.